ניאס ושאר המשתתפים החלו היום במדידת התלבושות שהוצבו במיוחד בבית האופרה של מינסק ונשלחו לכאן לארץ. את משתתפי המחזמר פגשה שרי רז. צלילי המוסיקה המחזמר המצליח ביותר בכל הזמנים. אבל עם הכיף כזה, אני צריכה להיות יותר גבוהה מהילדים. במאי מנחם גולן בשל קשריו הצליח לרכוש את הזכויות, דבר שלא נתאפשר עד כה. המחזמר יועלה בתקציב של $1,000,000. בארץ המחזמר המצליח ביותר היה גברתי הנווה עם רבקה רז, שעולה 600 פעם. כאן מקווים להצלחה דומה. יש לי צרות עם הבגד שלי. בשבוע שעבר הופסקו החזרות בגלל רצח ראש הממשלה, אך עכשיו ממלאים את החסר. בין השירים יש מקום להרהורים. בלי שלום אי אפשר לא לעבוד ולא ליצור ולא לגדל ילדים ולא לחיות. ג'ולי אנדרוס התפרסמה בעולם כולו עם מריה שלה. איך אפשר להתחרות? מריה שלי היא מריה אחרת לגמרי ממריה של ג'ולי אנדרוס. טוב, מאחורי מריה יש חני, היא הרבה יותר אנרגטית, היא קצת קומית, היא נוגעת ללב רק איפה שצריך. צלילי המוסיקה, מחזמר שיועלה בחנוכה, לפי סיפור אמיתי, על הברון פון טראפ, שבעת ילדיו, הברונית והאומנת. ויש עוד בגדים שמגיעים היום לארץ, בתל אביב מוזיקה בעברית, הכוכבת חני נחמיאס בתפקיד האומנת, ולצידה ססי קשת בתפקיד הברון. שרי רז הייתה בחזרות, פגשה את המשתתפים ועמדה על ההבדלים בין הגרסה הקולנועית המקורית לגרסה הישראלית. ואגב, בכתבה אתם תראו 21 ילדים מזמרים, לא פחות, 21. אבל זה לא של הברון הפעם יש יותר ילדים, פשוט יש שלוש קבוצות של שבעה ילדים שמתחלפים ביניהם בהצגות. שרי רז. מה? זה לא סוגר את זה? כן, זה אמור להיות יותר, כאילו, בגב יותר פתוח. מחזמר! משתתפי המחזמר צלילי המוסיקה, בהם חני נחמיה, ססי קשת, אלי גורנשטיין ולימור שפירה, הגיעו היום למחסן התלבשות ביפו כדי למדוד את 200 התלבשות שעוצבו על ידי תופרות האופרה של מינסק ונשלחו לארץ. ובכל יום שרו ורוקת שם לי, אורי לי, אורי לי, וכל הכפר קולו קולת שם לי, אורי לי, אורי לו. המחזמר צלילי המוסיקה הועלה לראשונה ב-1959 בברודווי, ומאז זכה לאין ספור גרסאות וביצועים. בארץ לא הועלה מעולם בגלל יוקר הזכויות שלו. הבמאי מנחם גולן ניצל את קשרה בברודווי ורכש את המחזה שהוא יעלה בתקציב של $1,000,000. הלב מבקש את הליגונים. את לא פוחדת שישבו אותך כל הזמן לג'ולי אנדרוס? קודם כל... תגידו. קודם כל, עצם העובדה שמשווים אותי לג'ולי אנדרוס זה כבר כבוד, נכון? לא, אני לא פוחדת. אני חושבת שמריה שלי היא מריה אחרת לגמרי ממריה של ג'ולי אנדרוס. טוב, מאחורי מריה יש חני, היא הרבה יותר אנרגטית, היא קצת קומית, היא נוגעת ללב רק איפה שצריך, אבל היא מאוד סוחפת ואני מאוד מקווה שהיא תהיה, היא תדביק באהבה שלה ובשמחה שלה את הילדים על הבמה בטח, אבל גם את הילדים באולם. המחזמר מביא את סיפורו האמיתי של הברון פון טראפ, שהתאלמן ונותר עם שבעת ילדיו. האומנת היתומה, מריה, מגיעה אל המשפחה מהמנזר, מתאהבת בילדים ובו, ולפי דרישתם גם ניסית לו. מריה האומנת כתבה את סיפורה בתום מלחמת העולם השנייה, ומכרה אותו לחברה גרמנית, שנכשלה בהפקתו. נשותיהן של הצמד רוג'רס והמסטיין קראו את הביוגרפיה, התלהבו ושכנעו את בעליהן לכתוב מחזמר. מחזמר שהפך למצליח ביותר בכל הזמנים, והכוכבת שלו, ג'ולי אנדרוס, התפרסמה בעולם כולו. הגרסה העברית של צלילי המוסיקה תועלה בחג החנוכה.
תכף נגיע לספורט, אבל עוד לפני כן.